וודקה. מה? בסדר. מה? זה. הלכו לך שיר, נו. איזה? נו, זה שרתם בהפסקה. בביתה. שם אלייך. נה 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 מתגשמים עלייך. וואי, ראית איזה יפה שלי התאפרה היום? מי זאת שלי? חברה שלי. זאת מכוערת. למה אתה אומר לה מכוערת? עוד שלי תשים עליה שלה מכוערת. בסדר, היא תמת לי. בסדר. יאללה, בסגל לדעת, שנו. איזה מצחיק היום, כשקמת והמורה אמרה לאן הולכת ועשתי חד שלשל. היא הייתה כל כך בשוק. יאללה, איזה כיף. וואי, איך בא לי שיום? מה הקשר? תודה. עוז, קניתי ג'ינס. מה אכפת לי? למה אתה כזה? כשאתה קונה בגדים אני מדברת איתך עליהם. רוצה לדבר על בגדים, אז מדברת איתי על בגדים, אני לא רוצה. בסדר. איזה צבע? פתאום אכפת לך. נו, איזה צבע? מה עשתה להגיד לה? נו, אין צחוקים, אמרתי הם מצחיק, נו. נו, מה אתה רוצה שאני אעשה? נו, אמרת נביא איזה וודקה, הם מצחיק. אבל אין לי עוד כסף. אין לך כסף? לא, אין לי שקל. בסדר. אבל מה בא לך לעשות? תכלס? נו, הייתי הולכת לים. מה עושה בים? שתזף. חורף. שתזף בפנים. נו, לילה. נו, למה אתה חופר? מה, בים בחורף? אתה זוכר את החבר שלי לשעבר, עידו? נו, זה. סתם, אז פעם הוא לקח אותי לים בחורף. נו, למה הזכרת לי אותו עכשיו? נו, כמה אין שלך? אין לי, נגמר לי הכסף. נו, די, אחר היום אמרת בשתי זוות פה בערב. בסדר, עוז, די, אתמול שלשום, די, זה יקר, אלכוהול זה דבר שיצא יקר. שני, נו, כמה אין שלך? אתה לא מאמין לי? הוא עוד למחר לתקוע טוב, סתם? למה אתה כזה? אין לי. נגמר. שתי בירות, זהו, מספיק. נו, אין לי שקל. מה עם... איפה לידור? הוא הלך למשחק הכדורגל עם אבא שלו. איפה אמיר, הוא אמר שהוא יביא כסף היום. זהו, לא יש לו מבחן. איך זה שלי יהיה מבחן? אנחנו באותו בית ספר. בא מעלה. ומה עם זאתי חברה שלך חמי? עוז, היא אף פעם לא שותה איתנו. בסדר, שאתה חרום של וודקה בבית, שתביא משהו שתשתה. בסדר, אבל היא לא שותה איתנו. זה שיש לה בבית, זה שיש לה בבית, אני לא קוראת לה עכשיו. חברות שלך. למה אי אפשר לשתות אצלך? נו, אי אפשר. נו, אבל יש לאבא שלך. יש לו הרבה, יש לו גם מזנון ענק. נו, אל תהיו ההורים שלי! מה נסתר שמותי? מה איתך, אני שלך? לא. למה, אמא שלך? יש שהיא שונאת אותי? לא קשור שונאת אותך, אני לא כאילו, לא רוצה להביא אנשים הביתה כשיש להם. זה אמרת אמא שלך. נו, אולי שירשום לנו. אורן, בכל נו. נכון, זה זמין. אורטל! מה קשר? זה זמין. נעים מאוד. עוז מבצע. אורטל? כן, מה קורה? סבבה. בואי תחתן, לא? כן. לאן אתה הולכת? אני בדרך לאיפה. כן. הולך בעובד. כן, אני רואה אותם תמיד בספסל. כן, בואי תקננו. עזבי, ביום רע. מה קשר? מה, חושב קצת? אבל אנחנו באמצע שיחה. עזבי שאני באמת בחר היום. בסדר, יאללה, את עוברת פה כל יום וזה, לא יושב איתנו, תלך מדע קצת שלי. בואי שלי. סתם, זה לא קשור אליי. טוב, קצת, אבל אני באמת לא אחרת. סתם, אני באמצע שיחה.
יושבים. בוא'נה, נו, מה את רוקדת? היפ-הופ, אמרתי לך. נכון, אמרת. זה טיקט ועובדד. כן. תודה. מאיפה? אמא שלי קנתה לי בחו"ל. הופה, חו"ל. מה? מה של המשפחה שלך? שחר. מכירה את לימור שחר? לא. טוב. תגידי, זהו, שמי. איזה שני, זה מה הוא כזה משהו בערב, תגידי לשתי איזה חוקה? וזה נעשה חוק לא כמו עכשיו, שמישהי שותה טוב מן המערכת. חבל לך. בא לך? אני לא יכולה, משהו מהערב די פה וזה, אני... בסדר, יאללה, לא משנה. תקשיבי רגע.